ראשון לציון, קהל קדוש, ערב טוב, בשם השם נעשה ונצליח, קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, בכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל לפתוח בברכה לכבוד אכסניה לבית כנסת הקדוש של משפחת שמעון שמנהלים אותו. משפחת גובסי, אחוות בית יעקב. זה בית כנסת קדוש מאוד, השתבח שם הולד, שבעזרת השם התחלנו ככה ברגל ימין לעשות פה שיעורי תורה, בעזרת השם. אחד מהמייסדים יושב פה. השם ישמור אותו ויאריך ימיו וטוב, ובשנותיו הנעימים, אמן. אז קהל קדוש, כמו שכבר אמרתי, אני רוצה להגיד תודה רבה למשפחת שמעון, ובמיוחד לאבי קבב, שהוא חבר יקר, אהוב. קודם כל משפחים את הפירות, אחרי זה משפחים את העצים. קודם כל זה הפירות, אחרי זה העצים. אתם יודעים, אני אגיד לכם איזה משהו בקצרה ממש, אני לא תכננתי. כותב השער אפרים, זה ספר קדוש מאוד, הוא אומר את זה בשם הזוהר, שילדים מתחזקים וחוזרים בתשובה ועושים מצוות, הראשונים שנהנים מזה, מי הם? זה ההורים קודם כל. הוא מביא ראיה מהזוהר. יעקב אבינו אמר, המלאך הגואל אותי מכל רע, הוא יברך את מי? אבל את מי הוא גואל קודם? אותי. קודם כל הוא גואל את האבא, אחרי זה הוא מברך את מי? את הנערים. למה? כשהורים מביאים ילדים לעולם משתבח שם הולד, והילדים האלה שומרים תורה ומצוות, בשפה של הרחוב, כל מי שמקבל את הדיבידנדים, מי אלה הראשונים? זה ההורים. אז באמת, משתבח שם הולד, אני לא יודע איך, יש הורים שמתנגדים לילדים שלהם בחזרה בתשובה, מתנגדים לברכה, לא יודע, יש הרבה דברים כאלה בדור האחרון. עד בפעם השלישית להודות לאבי קבא ולאבא שלו, ליוסי שמעון, שהשיעור הזה הכנתי אותו, את האמת אני אגיד לך, לא בגללך, בזכותך. למה? ראיתי כמה דברים שאני צריך באופן אישי להשתפר בהם, ואז אמרתי, איפה ראיתי את זה? אצל יוסי. ואתם תדעו במהלך השיעור על מה אני מדבר. קודם כל שיהיה רפואה שלמה לדניאל חיים בן נחשון. קדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, בריאות איתנה, שכל השיעור הזה עשו אותו והפיצו אותו ותרמו בו בשבילו. ישתבח שם הולד, שהשיעור הזה יהיה לו לרפואה שלמה, בריאות איתנה, וירפא אותו רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, אמן ואמן. ועוד לרפואה שלמה בעזרת השם של אריאל בן פזית ו... אבא אריאל בן פזית, משה בן שרה, נורית בן נזימה, ו... אליה? אל בן יהודה. הקדוש ברוך הוא... אליס גוזלין. הקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה, בריאות איתנה, ובעזרת השם אנחנו נגיד בסוף השיעור עוד פעם את כל השמות, ושתהיה רפואה שלמה מיוחדת. חדווה. לימור בת נורית. הקדוש ברוך הוא... אמן, ישלח לך רפואה שלמה, בריאות איתנה, אמן ואמן. קהל קדוש, יש נושא מסוים שלא הרביתי לדבר עליו בעבר. זה נושא שאני חושב שכל אחד מאיתנו, יותר נכון, זה מידה מסוימת שכל אחד מאיתנו חייב להיבדל ממנה, חייב שהיא תהיה מחוץ לחיים שלו. זו מידה שהקדוש ברוך הוא ללא ספק אמר את זה בעצמו, שונא אותה, יותר נכון, מתעב אותה. זה דבר שאסור שיהיה ביהודי בכלל הדבר הזה. זה דברים שאני חושב שבראש ובראשונה חייב אדם לתת את הדעת עליהם. כמו שכותב הגאון מווילנה בספר שלו בהתחלה אבן שלמה, שמה שהאדם הגיע לעולם הזה בראש ובראשונה זה לפני הכל זה לתקן את המידות. ואם לאו, למה לא חיים? למה בכלל באת לפה? יש אנשים שהמטרה שלהם לפה, שזה מטרה מבורכת, זה ללמוד תורה. אבל מה זה שווה שאתה לומד תורה ואתה הורס אנשים? מה זה שווה שאתה לומד תורה ואתה דורך על אנשים? מה זה שווה שאתה לומד תורה ואתה עונה לאנשים לא יפה ברחוב? מה זה שווה העניין של הלימוד תורה והחזות החרדית והכיפה והזקן? זה לא דברים שמה בכך. זה דברים שמסלמים, שמסמנים משהו באדם. זה לא, יש איזה מישהו אומר לי, איזה חרדי אחד עסק... הוא לא חרדי אם הוא עשה כך וכך. הוא פשוט מישהו עם כיפה וזקן שעשה כך וכך. כל דבר שבן אדם עושה אותו, בין עם כיפה, בין אם לא, נזכב לו לעבירה. אם הוא עם כיפה, זה בנו של קל וחומר הרבה יותר חמור.
למה יש דבר שנקרא חילול השם? זה דברים חמורים. שמסתכלים על בן אדם שהוא יהודי בכלליות, צריך להסתכל ולהגיד, הוא שומר תורה ומצוות, יופי. מה יפה בו? יפה באדם הכי הרבה, מה זה? זה המידות. המידות של האדם זה הדבר הכי חשוב לפני הכל. לפני זה שהוא לומד תורה כל היום, תכף אתם גם תבינו למה אני אומר את זה בשיעור, כי יש הרבה נשים שרוצות בחור לומד. אשרם ואשר חלקם, הלוואי. אבל זה שהוא לומד, יש לו גם מידות טובות מזה שהוא לומד? למה אני אומר לכם את זה? כי התורה אומרת, בן אדם עכשיו למד תורה, היא יכולה לעשות לו סם חיים, יכול לקבל מהתורה הזאת חיים, היא יכולה לעשות לו גם סם המוות. זה שבן אדם הפך מ... לא אוהב להגיד את המילה הזאת, מרחוק, מחילוני, לבן אדם שהוא שומר תורה ומצוות, ובזכות זה שהוא נהיה שומר תורה ומצוות, הוא נהיה בן אדם מגעיל, או שזה השיעור שלנו, או גאפתן שרוח, אז הקדוש ברוך הוא אומר, למה חזרת בתשובה? עדיף היית נשאר ככה. בן אדם כזה, טוב, חינני, לא מזיק לאף אחד, מזיק רק לעצמך, וזהו! אבל אם כבר התחזקת וחזרת בתשובה, נכון, היצר הרע נהיה יותר גדול. נכון, היצר הרע נהיה יותר חזק. נכון, אבל עם זה התורה ממתקת את האדם. התורה גורמת לבן אדם להיות ממותק יותר. אומר השלה הקדוש, תדע לך, התורה שבן אדם לומד לא משנה אותו. תקשיבו איזה חידוש שהוא אומר. התורה שבן אדם לומד לא משנה אותו, אפילו לא במעט. מה היא עושה? היא ממתקת אותו ונותנת לו כלים להתמודד. למה? בן אדם עכשיו נהיה, היה עץ מנגו קטן, השקנו אותו במים של התורה, מה הוא נהיה? עץ מנגו גדול. בן אדם היה פעם גאפתן קטן, עכשיו מה הוא נהיה פתאום גאפתן גדול? מה עושה התורה? מגדילה את האדם. בגלל זה זה דבר כזה חשוב. וכזה גדול שבן אדם יושב ולומד תורה, לעבוד טוב טוב על המידות. ועל איזה מידה הכי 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 הרבה? אומר ספר אורחות צדיקים. אומר ספר אורחות צדיקים בשער הראשון. מה טוב שנזדמן תחילה לכל השערים, מפני חיוב האדם להיבדל ממנה, כי היא פתח לרעות רבות, ולא ראינו כזאת רעה בכל המידות. איזה מידה הקדוש ברוך הוא הכי שונא בעולם? מידת הגאווה. גאווה. גאווה זה הדבר הכי, הכי, הכי חשוב שחייב להיבדל ממנו. הכי חשוב. ולמה אני אומר לכם את זה, קהל קדוש? כי אני נתקל ביום יום שלי בלא מעט דברים קשים מאוד שאנשים עוברים אותם. לפעמים אנשים, איך אומרים ברחוב, עושים טעויות של בית סוהר. עושים טעויות מאוד קשות. הנה, תראו את זה ברחוב. בן אדם עכשיו עבר עם הקטנוע שלו, בעצם מעבר חצייה. מישהו זרק לו מילה, מה הוא עצה? הוציא סכין, דקר אותו. איפה? בלב. מה עשה? הרג אותו. למה? מה גרם לו לעשות את הדבר הזה? פגעת לי בכבוד. פגעת לי במידת הגאווה. אם בן אדם חס ושלום יכול להגיע למצב של תחשיבו אותי, איפה אני? למה אתם לא אומרים את השם שלי? למה לא אמרת את השם שלי? למה לא זה? הרב, הזכרת את כולם. למה אתה לא מזכיר אותי גם? למה לא זה? איבדת את כל מה שאספת לעצמך. בגלל מה? בגלל המידה של הגאווה הסרוכה. אומר דוד המלך, לעתיד לבוא, כתוב בתהילים, אין נקמות אדוני, אין נקמות אופיע. מה אחרי זה כתוב? הנושא שופט הארץ, השב גמול על גאים. במי הקדוש ברוך הוא מתנקם קודם, לפני ביאת משיח? בגאפתנים. איפה הקדוש ברוך הוא יכול לשים את היד שלו הראשונה חד ושלום, ובימות המשיח להתנקם בבן אדם? גאפתן. למה גאפתן זה הדבר הכי גרוע שיש יכול להיות בעולם? גבר גאפתן, אישה גאפתנית חס ושלום. למה? כי אם אתה מחשיב את עצמך למשהו, מה עשית? עברת כאילו את הקדוש ברוך הוא. תכף אתם תראו למה אני אומר את זה. למה בן אדם אסור לו להחשיב את עצמו לכלום? בן אדם עכשיו בונה איזה משהו. בונה נגיד מקווה.
הוא אומר לזה שבונה את המקווה, והוא תורם. אם לא יהיה כתוב את השם שלי, אל תבנו. מה, אתה נורמלי? למה אתה עושה את זה לעצמך? אתה מאבד את המצווה שאתה עושה את זה. אתה מאבד את כל מה שעשית. אתה לא מאבד את זה לגמרי. אם יכתבו את השם שלך בלי שתגיד, פצצה. אין בעיה. למה? לא דחפת לזה. אבל אתה דוחף שמה? שירשמו את השם שלי. אני רוצה שירשמו את השם שלי. סליחה? בשם זה אתה בונה את זה אז. למה? שיגידו פלוני עשה. פלוני בנה. פלוני הזה. תדעו לכם שאני ראיתי את זה. ראיתי את זה באחד הספרים שהזוהר כותב, חס ושלום. שאם עכשיו בן אדם עשה משהו וכתוב את השם שלו שם, כמעט כל המצווה הלכה לו. כמעט. כן, כמעט כל המצווה הלכה לו. תדעו לכם שאני מכיר אנשים שיש להם און. מה זה און? ערימות של כסף, בתים על בתים, 50-60 אלף כל חודש רק שכירויות, אבל הוא, אתה רואה אותו יושב, בן אדם דרוויש, מדבר יפה, מדבר לעם, יושב ככה, יושב איתך עם איזה כוסית קטנה, לא מראה לך שהוא ככה איזה רגל גאווה כזאת גדולה. לא! מה הוא? בחור ענוותן, שקט, יושב איתך! יושב עמך ישראל! תדעו לכם, מישהו רוצה לדעת גמרא מפורשת, גמרא מפורשת. מי זה היה דוד המלך במסכת סנהדרין? והשם עמו הלכה כמותו בכל מקום, דוד המלך. למה? תקשיבו טוב למה. הוא היה יושב עם אנשים עמך ישראל, היו שואלים מי זה דוד? מי זה דוד? אפשר בבקשה לדבר עם דוד המלך? מי זה דוד המלך? הוא לא היה עונה. הוא לא היה עונה. היום בן אדם יושב ליד, להבדיל, לראש ממשלה, זהו. העוזר של העוזר של העוזר, נגמר הסיפור שזה, זהו. אתה לא יכול לדבר איתו, הוא לא עונה יותר לטלפונים, נגמר הסיפור. תראו מה זה, גדולי ישראל. אתה רוצה מהם איזה משהו? אתה הולך לתפילת שחרית שלהם, אתה מדבר איתם, הוא גדול ישראל! כל העולם עומד עליו, אתה יכול ללכת בסוף התפילת שחרית, להגיד לו, הרב, אפשר רגע ברכה, אפשר רגע זה? הוא הבן אדם הכי גדול בעולם. אבל תראה מה זה. מפורסמים של שקר, של אנשים שהם בעולם השקר, שהם אנשים ש... שעליהם אומרת הגמרא, תקשיבו טוב. היה אחד, קראו לו, מי הם עשרת הצדיקים, שהובטח להם בחייהם. האחרון שבהם, מי זה? יהושע בן לוי. יהושע בן לוי. הגמרא אומרת, זה כתוב פעמיים בגמרא, הגמרא אומרת שרב יהושע בן לוי היה לו בן, קראו לו רב יוסף. רב יוסף, תקשיבו טוב, מת! חלש, מת, זהו, הלך. מה עשה רב יהושע בן לוי? החיה אותו. אמר לו, בן שלי, היית בעולם העליון? כן, אבא. מה ראית שם? אמר לו, אבא, אתה יודע מה שמעתי? ומה ראיתי, אני אספר לך. אבא, ראיתי עולם הפוך, אתה לא מאמין, אבא, מה ראיתי? אמר לו, מה הבן שלי? מה ראית? אמר לו, אבא, ראיתי עליונים למטה, תחתונים למעלה. מה זאת אומרת? כל מי שאתה רואה בעולם פה שהוא חשוב, למעלה, הוא כלום! וכל מי שלא חשוב פה בעולם הזה, למעלה, הוא הכל. אמר לו, ואנה, אנחנו האברכים הפשוטים, אמר לו, אבא, אנחנו למעלה הכי חשובים. כל האלה שאתם רואים אותם, להבדיל, כן? מפורסמים, אי אפשר להתקרב אליו, אי אפשר זה, לא, אל תיגע בו, יש מסביבו. לא רוצה לנקוט בכל מיני שמות, כי יש אנשים שהם באמת באמת ענוותנים. הם בעלי דרגה גבוהה בחברה, אצל הקדוש ברוך הוא אני לא יודע מה, אבל בחברה הם בעלי דרגה גבוהה, אבל הם בעלי ענווה. אתה מדבר איתו, הוא עונה לך יפה, אתה רוצה לחוץ את היד, אני לא, כן, אבל יש אנשים שככה סיפרו לי. אתה רוצה שמדבר איתו, הוא מדבר איתך, אתה רוצה חיבוק ממנו, הוא מחבק אותך, אבל יש כאלה, וואי, וואי, וואי. השם ירחם. אני אומר לכם, אי אפשר להתקרב אליהם. למה? גאווה סרוחה. גאווה סרוחה. מיליונים של צפיות ביוטיוב, יפה, השאלה למה? לקדושה או לתומה?
מיליונים של עוקבים, יפה, למה? בקדושה או בתומה? למה? הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הדעת שהוא יגיע לעולם העליון, נגיד 120, הוא ישאל אותו, נתתי לך כזה פרסום, הובטח לך בחייך שתהיה מפורסם. אבל איזה מפורסם? מפורסם של אמת או מפורסם של שקר? רבותיי, תדעו לכם, זה רק הפתיח של השיעור, כן? אני עוד לא, זה היה רק ההקדמה עכשיו. כל זה היה רק הקדמה. אני הולך להביא לכם פה דוגמאות מהחיים שלנו, ש... למה אתה הולך? אז אני תכף אסיים, אל תדאג. לא, לא, שאלתי אותו רב יוסף אומר את הגמרא עליו. רשי כותב, רב יוסף אפילו אומנה לבית אלוקרה, פרש רשי, תקשיבו טוב, מה זה אנשים גדולים, אבל גדולים אמיתיים, שלא רצה לנהוג שררה בעצמו, שבשעה שנצרח לאומן, מה זה אומן? אינסטלטור, חשמלאי, כל מיני דברים כאלה קטנים בבית. יוסי, גדול הדור, רב יוסף, הוא גדול הדור, תגמר גמרא אומרת עליו, תקשיב. הלך אליו ולא קרא לאומן לביתו. היה הולך דופק, אינסטלטור, אתה יכול לבוא רגע לעזור לי, לשים איתייה, לסגור את השיבר, אתה יכול להחליף לי רגע את, את הזה. תראה מה זה. אף על גב שידע רב יוסף שהוא בערך רבה. הוא רבה גדול. מכל מקום לא חשש לכבודו והיה בו ענווה. למה? תקשיבו טוב מה המפרשים אומרים. שאסור להשתמש בכתרה של תורה. זה שנהיית הרב, הפוך בדיוק צריך להיות. לא הרב, אני לא רוצה, כן, לא, לא, אתה פה אוכל, לא, לא, אתה לא משלם. למה? לא, מה פתאום? הפוך, נהיית הרב, שלם קצת יותר. למה? קידוש השם. תקשיבו טוב, זה שנהיית עכשיו דרשן, מזכה ערבים גדול, הפוך בדיוק צריך להיות. בדיוק הפוך אומרת הגמרא. ההפך, פי עשר מידת ענווה. רוצים לעשות לך הנחה, כבד אותך, הכל בסדר. בין חברים, מצוין. אבל לא לשלם בגלל שאתה רבה? הרב יורם אברג'יל זצ"ל, תקשיבו טוב. מספר הבן שלו, הרב ישראל, שאבא שלו בא לו בחלום מי? לרב יורם אברג'יל, הבן איש חי בערב חג שבועות. אמר לו בחלום, אסור להשתמש בכתרה של תורה. תקשיבו טוב, כל ערב חג שבועות היה בא לרב יורם אברג'יל, הספר שלו ומספר אותו. כל ערב חג שבועות מספר אותו. איפה היה אחרי הנץ? לפני ערב חג שבועות היה בא אליו. יום אחד הרב יורם אברג'יל ראה אותו אחרי התפילה שבנץ, אמר לו, הולך לאשדוד, לטבעות אשדוד, אני כבר יבוא אליך, אל תדאג. אמר לו, אבל למה רב, אני פה, באתי עם המכונה, הכל. אמר לו, לא, לא, לך, לך, אני כבר, אני עוד מעט יבוא. שלוש שעות לפני שנכנס החג, מי בא? הרב יורם אברג'ילן, המספרה שלו. כבוד הרב, אבל כבר הייתי אצלך, הייתי יכול לספר אותך. אמר לו, לא. אסור להשתמש בכתר של התורה. לעולם. זה שנהיית היום קצת יותר ממה שאתה, זה לא אומר שאתה צריך להשתמש בכתר הזה של התורה. ביני לבין יוסי היה איזה שיחה לפני איזה שבוע. אמר לי, איך הוא אמר לי את זה? במילים האלה אני אומר את זה עכשיו. אברהם, לא אכפת לי שאתה תשב אפילו הסנדק על הנכד שלי. אמרתי לו, נראה לך? רק האבא או הסבא יושבים סנדק. לא אף אחד אחר. לא איזה רב ולא אף אחד. ככה לימד אותי הרב שלי. ללכת אחרי כבוד שרוח, לעולם לא. להפך, תפרח, תברח מהכבוד, הכבוד ירדוף אחריך. אבל אם אתה תרדוף אחרי הכבוד, הכבוד מה יעשה? יברח ממך. אמר לי, בוא תראו, מה פתאום? לעולם לא. זה למה, אבל מה? בכיף הוא אומר, בכיף. לא בכיף ולא בכלום. רק האבא או הסבא, או האבא מהסבא בצד השני, רק הם יושבים סנדקים. לא אף אחד אחר, אין ראוי מהם לשבת. למה? הם חיכו 20 ו-30 שנה שיבוא נכד. ויבוא איזה רב, ויבוא איזה רב עכשיו, או איזה מישהו אחר שרודף כבוד, רודף שררה. אם כיבדו אותו, סבבה. אבל אם זה בא בגורמים אחרים, ממש לא.
רק האבא או הסבא יושבים סנדק, אף אחד אחר לא. אתה יודע מה אמרת עכשיו? הגמרא, הפירקי דרבי אליעזר כותב על הפסוק, וראה בנים לבניך שלום על ישראל. מי זה היה? יצחק חיכה ליעקב, אמר לו, בני איזה יופי שבאת. אמר לו, אבא תראה מה הבאתי לך. פתאום הוא רואה את כל הנכדים, הוא רואה את כל השבטים, עם כל הילדים, עם כל הזה. הוא אמר, פירקי דרבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, זה הרב של רבי עקיבא, אמר, ואין שמחה בעולם של הנכדים שהסבא רואה אותם, אין שמחה יותר גדולה מזה. אין שמחה יותר גדולה מזה. ועכשיו יבוא איזה מישהו בעל כבוד או שררה או גאווה ויקח את היום הכי חשוב, אין דבר כזה. אסור להשתמש בכתרה של התורה. אתם רוצים לדעת, ניתן לכם איזה טיפ קטן שאומר פה האורחות צדיקים. אתה יודע איך אתה יכול לזהות בן אדם, אישה, גבר, אם הוא בן אדם שהוא גאפתן או לא? תראה אם הוא מחמיא ומרים לאנשים. תראה אם הוא נותן בפה שלו פרגונים, מחמאות, מילים טובות. אוהב הרבה לפרגן, אוהב הרבה לתת, אוהב הרבה לתת לאנשים אחרים. אתם יודעים למה? גאפתן, לא רק שהוא לא נותן, אין לו חמלה לאף אחד, יש לו חמלה רק לעצמו. ככה תזהו בן אדם שהוא גאפתן. ככה תזהו בן אדם שהוא ענוותן. תחשבו מה אני אומר לכם. משה רבנו אומר שער הענווה, שאין תואר נחשף בעולם ושמחה לקדוש ברוך הוא כמו שהיה לקדוש ברוך הוא שמחה ממשה רבנו. אין דבר כזה. שמשה רבנו עולה להר סיני, עולה להר, הולך לפינה, הולך להתבודד, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, יורד, מדבר עם העם. יורד, מדבר עם עמך ישראל. יורד, מחבק איזה יהודי. והאיש משה, הענב מכל האדם אשר על פני האדמה. למה על פני האדמה? כי העיניים שלו תמיד היו איפה? באדמה. אני יודע, אני בסוף יגיע לאן? לאמא האדמה. בסוף אני אגיע לשם. לא חש לכבודו, אף פעם, גם שביזו אותו. גם שאלילו עליו עלילות, הגמרא אומרת, אלמלא מקרא שכתוב זה, אסור היה לו אמרו. שחשדו את משה רבנו באשת איש. מה לא אמרו עליו? מה הוא לא עשה? והוא תמיד אמר, אברהם אבינו אמר, ואני ואנוכי עפר ואפר. דוד המלך אמר, אני תולעת ולא איש. חרפת אדם ומזוים. ומשה רבנו מה אמר עם אהרון ואנחנו? מה אנחנו? כלום. אנחנו שום דבר. אומר שער הענווה, אורחות צדיקים. תולעת זה משהו? כן. עפר ואפר זה משהו? כן. ואנחנו מה? זה כלום. זה התורה הכי נחשף בעולם שאנחנו בן אדם יכול לקבל. בן אדם ענוותן, אשתו אוהבת אותו. למה? הוא לא מחשיב את עצמו לכלום. אישה ענוותנית, בעלה, אוהב אותה. אבל אישה גאפתנית, אני אומר את זה להרבה אנשים. אתה רוצה לבחור לך אישה לחיים? אתה רוצה? צא איתה לדייט. צא איתה לשתיים, שלוש, ארבע, ארבע שידוכים, חמש שידוכים. צא. תראה איך היא מתנהגת למלצרית. תראה איך היא מדברת אליה. תראה איך היא מדברת למלצר. תראה איך היא מתנהגת בבית ליד ההורים שלה. תסתכל. אחרי זה, תבחר. למה? בן אדם גאפתן, אומרת הגמרא, אי אפשר לסבול אותו אפילו רגע אחד. לא נעים לשבת איתו, הוא תמיד רוצה שתמיד הוא יהיה בעניינים, שהכל יהיה סובב סביבו, הנה הוא הגיע, ועד שהוא לא הגיע אז לא היה כלום, ואם לא מתייחסים אליו, ואם לא אומרים לו, ואם לא קמים בפניו, אוי ואבוי. זה בן אדם גפתן. ותדעו לכם, הקדוש ברוך הוא, אמר שלמה המלך, תועבת אדוני כל גבה, לב. אתם יודעים מה זה כל גבה לב? אפילו בן אדם שהוא לא מתגאה בפנים. איפה הוא מתגאה? בלב. הקדוש ברוך הוא שונא אותו. כי הגאווה איפה? זה בלב. אומרת הגמרא במסכת ערכין,
האריה תורף ואוכל. הזאב חוטף ואוכל. נחש מה איתו? נחש עוקץ. באו אליו החיות. תגיד לי, למה אתה עוקץ? מה ייתן לך ומה יוסיף לך? לשון? רם יא. אני מעל הקדוש ברוך הוא. בן אדם שהוא גאפתן, זה בא עם עוד כמה עבירות. זה בא עם לשון הרע, כי הוא חושב שהוא מעל כולם, אז הוא מותר לו לדבר לו על כולם. זה הוצאת שם רע, הוא מדבר על מי שהוא רוצה, זה הוצאת דיבה, זה הוצאת שם רע, זה הכל ביחד. למה? אומר האורחות צדיקים, כי היא פתח לרעות רבות, הגאווה היא המטבע אשר פסל המלך הגדול ברוך הוא, והזהירנו עליו בתורתו. אדוני מלאך גאות לבש. מי יכול ללבוש את בגד הגאווה? רק הקדוש ברוך הוא. ואם אתה גאפתן, אתה עברת את מי? את הקדוש ברוך הוא. גמרא מאוד יפה. יש אחד בישראל שכתוב בזוהר שלא גרם צער לשכינה כמו הבן אדם הזה. הוא היה כזה קדוש וכזה טהור, אבל גם כזה גאפתן וכזה חוטא שלא היה כמותו. איך אפשר להיות כזה? אפשר להיות כזה ביחד. גם התלמיד חכם הכי גדול וגם הבן אדם הכי שנוא לקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות? הוא השתמש ביכולות ובכוחות הנפשיים, הרוחניים שהשם נתן לו נגדו. ירובעם בן נבט, המלך של כל ישראל, המלך הכי חכם, המלך הכי תלמיד חכם שיש, הכי גדול, אבל גם הכי גאפתן, אבל הכי חוטא. עד איפה הוא הכי חוטא? עד איפה הוא הכי חוטא? עד איפה הוא הכי חוטא? היה מעמיד עגלים לעם ישראל בדרך לירושלים, היה עושה דברים איומים ונוראים. הוא היה כזה גדול שמי נגלה אליו, אומרת הגמרא? הקדוש ברוך הוא. אמר לו ירובעם, יא איבני, חליק אל אללה, הרגת אותנו. חזור בך! חזור בתשובה! ואני, אתה ובן ישי. מי זה בן ישי? דוד המלך. נטייל בגן עדן. אמר לו, אין לי בעיה. רק מי ראשון הולך? אמר לו, אמרתי לך, אני, אתה ובן ישי. מה אומר לו? אנא לא באינה, אני לא בעניין. אומר המהרש"א הקדוש, זה לא היה בינו לבין דוד המלך מי הולך ראשון, כי דוד יותר צדיק ממנו, אומרת הגמרא. זה היה, אבל אני אמרתי לך מי הולך ראשון. אני, אתה ובן ישי. אז מה זה אני, אתה ובן ישי? מי קודם? אתה. אז לפני מי רצה ללכת, אומר המהרש"א, לפני מי? לפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו. לפני כמה ימים, שזה התלבש לי בול לשיעור, פנה אליי אחד מהחברים הטובים, שאני אומר לכם באופן אישי, אני מכיר אותו חייל, אני מכיר אותו מפקד, אני מכיר אותו איש קבע, אני מכיר אותו קצין. מההתחלה ועד הסוף, הוא אף פעם לא השתנה. תמיד הוא נשאר אותו בן אדם, תמיד הוא נשאר אותו אנוותן, תמיד הוא נשאר תמיד עמך ישראל, הוא אף פעם לא השתנה. יש אנשים שאתה נותן להם איזה תפקיד, וזהו, נגמר הסיפור. הוא עולה ועולה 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 על כולם, ודורך על כולם. מספר לכם איזה משהו. הוא אמר לי, תקשיב רבנו, בעבודה של אשתי, הייתה מישהי, הם היו כמו חברות, אחיות. היא הייתה שולחת לה בוקר טוב בבוקר, יוצאות ביחד, מדברות כל היום, הילדים, ארוחות צהריים, ארוחות ערב ביחד וזה. אומרת, אתה לא מאמין, חברה של אשתי, יום אחד העלו אותה למשרה גבוהה. יום אחד נתנו לה לנהל להיות המנהלת של אשתי. אשתי באה הביתה, מה זה שמחה בשבילה? אתה לא מאמין, מה זה נהייתה? איך אני שמחה שקידמו אפלולי, אתה לא מאמין. ולא בגלל שיהיה לי קומבינות או משהו, אני שמחה בשבילה, כיף לי. שמקדמים מישהו, דו לכם, מפרגון לבן אדם, אף פעם לא מפסידים. בחיים לא מפסידים. זה שאתה מפרגן לבן אדם, אין יוצא מזה מפסיד. אף פעם, בחיים.
והוא מספר לי, תקשיבו, אומר לי, רבנו, לא אחרי שבוע, אחרי יום, 24 שעות שהיא בתפקיד, כאילו, היא ואשתי כבר זהו. לא, לא, איך קוראים היום? לא, הם לא בסטי יותר, הם כבר לא בסטי, נגמר. נגמר הסיפור. היא באה לעבודה, פתאום מתחילה להעיר לה, תשבת יותר מדי זמן בהפסקה, מה עם הקפה, שלא יהיה גזל, שלא יהיה זה. אתה לא מאמין, רבנו, היא התחילה להכניס מקלות לאשתי בגלגלים. אתה לא מאמין. אמרתי לו, זה בדיוק השיעור שלי. זה בדיוק זה! משפיל גאים עדי ארץ, מגביע שפלים עד מרום. איפה הקדוש ברוך הוא מודד אותך במידת הגאווה, שהוא מעלה אותך לאן? למעלה. איפה הקדוש ברוך הוא המדד הכי טוב בשבילו לבן אדם לראות אם הוא גאוותן אמיתי? שהוא מעלה אותו. ברגע שהוא מעלה אותו, אתה יכול לדעת אם הבן אדם הזה הוא גאוותן או ענוותן, או שהוא יצא מכלל הענווה לגמרי. הגמרא אומרת, ממתנה לנחליאל, מנחליאל במות. מה זה מתנה? בן אדם קיבל את התורה במתנה. ואז מה קרה? נחלו אל. ומה הקדוש ברוך הוא עשה? העלה אותו לאן? במות. ברגע שבן אדם נהיה גאוותן שרוח, קדוש ברוך הוא משפילו. קדוש ברוך הוא עושה משהו ומוריד את הבן אדם הזה. הוא מגביה אותו, מגביה אותו, מגביה אותו, בום. ראיתם? קדוש ברוך הוא, לא מזמן, בלי לנקוב בשמות, אל תגידו שמות. ראש עיר אחד, קדוש ברוך הוא העלה אותו, העלה אותו להיות ראש עיר, ראה שהוא מה עשה, העליתי אותך להיות ראש עיר, למה אתה משתמש בזה נגדי? בום, מוריד אותו. עכשיו, לא שומעים עליו יותר. עכשיו נגמר. לא, אני לא, בכוונה אני לא אומר שמות. בכוונה. אבל יש משהו כזה. סליחה? יש משהו כזה. לא יודע. לא יודע. קדוש ברוך הוא מחליט הכל בעולם. בטח, בטח. והיינו דעיתה במסכת עמית, תקשיבו טוב. דאלכסנדרוס מוקדון, מכירים את אלכסנדר מוקדון? זה שכבש וכבש בלי הפסקה? שאל את חכמים, מה יעשה האדם ויחיה? איך אני יכול לחיות? בואו, בואו תלמדו אותי. אני רוצה עכשיו לחיות. מה אמרו לו חכמים? והשיבו לו, ימית את עצמו. איך אפשר? פירוש, ישפיל את עצמו. שלא ירגיש בצער ובהיעדר הרצון והכבוד שלו. אתה רוצה להאריך ימים? לענבים ייתן חן. חן חיי נצח. כי גאוותן אין לו חיים רגע אחד. לא מכבדים אותו, הוא מת. לא נותנים לו, הוא מת. לא קוראים לו בשם, הוא מת. הוא נכנס לאיזה מקום, לא אומרים את השם שלו, הוא מת. הוא מת! הוא לא יכול לחיות רגע! מישהו מי? שהוא גאוותן. אבל מישהו ענוותן, חי לנצח. אמר להם הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, זכרו את תורת משה, עבדי. תורת משה נקראת על שמו אפילו, תורת משה. לא תורתי, תורת משה. שהקדוש ברוך הוא אמר, אל תשכחו את התורה, זה שלו. למה היא שלו? היה מה? ענוותן. קיבל את כל המתנות מהשם. אמר דוד המלך, ותיתן לי מגן אישך, וימיניך תסעדני, וענוותיך תרבני. דוד המלך, תדעו לכם, הוא אחד האנשים עם הכי, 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 הכי הרבה ניסיונות קשים בחיים. אמר לקדוש ברוך הוא, התפלל עליו, תן לי מגן אישך, אני עכשיו עולה להיות בגדולה, עכשיו אני עולה להיות מלך, עכשיו אני עולה, אבל מה? תן לי את המגן הזה. איזה מגן זה? הענווה. תן לי את הענווה שלך, הקדוש ברוך הוא, שאני יודע לעשות גם דברים במסתרים, שאני לא אבלוט, אם אני אעשה משהו, שלא יגידו זה דוד עשה, שיגידו זה השם עשה, שלא יגידו זה הוא עשה. למה? לא גבה ליבי ולא רמו עיניי ולא הילכתי בגדולות. לעולם אני לא אשכח שהייתי מה? רועה צאן.
בחיים אני לא אשכח את זה שטיפלתי בכבשים, בעזים. זה שעשית אותי מלך היום, זה רק בגלל שאתה החלטת. אבל אם הקבעת אותי ככה, אתה תעזור לי גם בינת הענבה. תן לי מגן אישך! אתם יודעים, יש רב קדוש בישראל, הוא נפטר. הרב שלמה זלמן אוירבך. רב מאוד מאוד קדוש. יום אחד, האחיין שלו, כתב לו שאלה בהלכה. כתב לו את זה במכתב, סגר, שם לו את זה בתוך המעטפה, שם בול, שלח את זה בתוך מכתב, בתוך הדואר. אחרי זה, הגיע המכתב לרב שלמה זלמן אוירבך, פותח את המכתב, קורא את השאלה, עונה לו. בתחילת התשובה, מה הוא אומר לו? תגיד לי, למה הדבר צריך לדעת שזה לכבוד, כבוד מורנו ורבנו, הרב, הגאון, הצדיק, הקדוש, הישר? למה זה צריך להיות כתוב? תכתוב לכבוד שלמה זלמן אוירבך. אל תכתוב את כל התארים האלה. ככה היו רבותינו, רבותיי. ככה היו רבותינו למעלה. תדעו לכם, זה אנשים גדולים. הרב בן ציון אבא שאול היה מגיע לתפילת מנחה של שבת, שהיו באים יום אחד, אחד התלמידים שלו, האברכים, רואה אותו בחוץ. גשם זלפות, הרב, גדול הדור, הרב בן ציון אבא שאול, זה החברותא של הרב עובדיה. רואה אותו בחוץ בגשם, אמר לו, הרב, מה קרה? למה אתה לא נכנס? הרב, תראה מה קורה. למה אתה לא נכנסים? תראו, גשם. אני מחכה שיוציאו ספר תורה, הוא אומר. אמר לו, למה? אני לא רוצה שיעמדו לכבודי. אני לא רוצה שיעמדו לכבודי שאני נכנס. תכף מוציאים ספר תורה, כולם עומדים, אני אכנס. ברח מהכבוד. אמר לו, הרב, אתה צדיק, אתה קדוש, אתה שרף, הרב, אתה שרף. אמר לו, די, מספיק. אמר לו, למה, הרב? מה זה משנה מה אומרים עליך פה למטה? מה אומרים עליך למעלה? זה יותר חשוב. מה מדברים עליך? הקדוש ברוך הוא שמח בי, הוא שמח בי במה שאני עושה. הוא שמח במצוות. הוא שמח במה שאני עושה. כי הקדוש ברוך הוא חוקר כליות ולב. הוא יודע אם זה לשם שמיים הדברים שאתה עושה או לא. שיגידו, פלוני עשה את זה. שיגידו, זה עשה את זה. איזה דבר, איזה יופי. אשריך, אשריך. מידת הגאווה. אז אתה שואל אנשים, תגיד לי, מה החלום שלך? מה החלום שלך? אומר לך, רבנו, אני רוצה להיות בורר. אני רוצה להיות גנסטר. אני רוצה להיות... למה? כבוד. הוא ראה שמכבדים את הבן אדם הזה, מה הוא נעשה? רודף כבוד. מה אתה רוצה להיות? זמר. למה? הוא ראה שמכבדים זמרים. הוא ראה שהוא רוצה ללכת להיות כמו הזמר הזה. קדוש ברוך הוא נתן לך כל. בשביל מה? כדי שתשאיר לו. מה היה דוד המלך? מנגן ושר. זה היה דוד המלך. מה הוא היה עושה לשם? מנגן ושר. נבות הכרמלי, שמעתם עליו? למה קוראים לו נבות הכרמלי? היה לו, מה היה לו? מה היה לו? כרמים. ענבים. אתם יודעים שהיו עולים לבית המקדש כל עם ישראל, אז רש"י אומר שבתוך הבתים שלהם היה כל מיני מלאכים ששומרים עליהם על הבתים. יום אחד נבות הכרמלי אמר, ככה זה מופיע בבית יוסף גם, בסימן נ"ג. כותב שמה שיום אחד הוא אמר, טוב, אני לא יעלה, השנה אני לא יעלה לירושלים. למה? אני המחזן שלהם שם, אני החזן שלהם, אני הזה שלהם. שהתגעגעו קצת. היה לו קול, חזן, וואי, וואי. כולם היו בוכים כשהוא היה מתפלל. בוכים! מה הוא היה אומר? טוב, השנה אני לא יעלה לירושלים. שהתגעגעו. נו, מה יכול להיות? באותה שנה הקדוש ברוך הוא לקח לו את כל הקרמים. אחרי כמה ימים הוא מת. שנת שמיטה, בדיוק. בדיוק שנת שמיטה. קדוש ברוך הוא נתן לך משהו, אל תשתמש בזה נגדו. חייב לספר לכם איזה משהו. רגע, אני חייב רגע, אני אגיד לכם למה אני צוחק. לפני כמה ימים הייתי עם הילדים שלי,
בגינה, והייתה שם איזה ילדה אחת שהיא, איך אומרים, היא מגניבה כזאת, היא ידעה בת 12-11 כזה, היא שיגעה את סבתא שלה שם, חבל על הזמן, תקשיבו. אז היא אומרת לה, סבתא? היא אומרת לה, מה? היא אומרת לה, סבתא? היא אומרת לה, מה? אומרת לה, סבתא? היא אומרת לה, נו מה? אז ביטום היא אומרת לה, תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים. אמרתי לעצמי, מה זה השיר הזה? עוד פעם, תפסיקי לעשות, וואי, ואני נשפחתי מצחוק. הסבתא אומרת לה, תפסיקי עם השטויות, ולכן אמרו לה, לא, לא, סבתא, תפסיקי לעלות על מוניות. תקשיבו, זה שיר עם מסר. הפזמון הזה, רק הפזמון, זה מסר. תפסיקי לעשות דברים של גאווה. תפסיקי לעשות מה? רונדלים. אני יושב פה לפעמים עם חבר טוב, עם פיתה בשר, עם אסי. יושבים, פתאום בא לך איזה אחד, נותן לך איזה אחד, יוצא מחניה. מה אתה עושה? רונדלים. למה? גאווה. כבוד. תפסיקו עם זה. להפסיק עם הגאפתנות הזאת, עם השחצנות הזאת. השם נתן לך יופי. אל תתגאה בזה. אל תהיה זה. אל תעשה רונדלים, תעשה. עם מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, אל תשתמש בזה נגדו. תהיה עם השם תמיד. היה רב גדול, קוראים לו רבי צדקה חוצין. זה היה בתקופה של הרב צדקה. כזה בן אדם קדוש וצדיק, בן אדם בן 85 מועל, צדיק קדוש קדוש קדוש, תקשיבו טוב למעשה הזה. הוא היה מועל, יום אחד איזה מישהו אמר לו, הרב, אני רוצה שתבוא, תעשה ברית לבן שלי. אמר לו, מתי? אמר לו, ביום שבת. אמר לו, אבל בשבת אני אתפלל בנץ, אתה גם עושה נץ? אמר לו, לא הרב, אנחנו ב8:30 מסיימים 9:30 בערך וברית. אמר לו, בסדר, איפה אתה נמצא? אמר לו, בגאולה. אמר לו, מה הגאולה? זה כמעט שעתיים הליכה מאיפה שאני נמצא. אמר לו, הרב, אני כוח רוצה, אתה אין קדוש כמוך, מי שאני רוצה שיעשה את זה לבן שלי זה רק אתה. אמר לו, טוב צדיק שלי, אני אבוא. בן אדם בן 85, תקשיבו טוב, סיים תפילה בנץ, לא אכל, הלך ברגל, כל ההליכה עד לגאולה מאיפה שהוא היה, מגיע, פותח את הדלת, מה רואה? אנשים, מה? אוכלים. הוא לא, מה אוכלים? אסור לאכול לפני ברית. אמר לו, פתאום אבי הבן בא אליו, או, כבוד הרב, איזה יופי שבאת, לא הצלחתי לתפוס אותך יום שישי. אמר לו, מה קרה? אמר לו, האחיין של אשתי, הוא מתלמד, הוא מועל גם, הוא סטאג'ר כזה, ואשתי ככה עושה שהוא יעשה וזה, אז נתתי לו לעשות. וואו, וואי, אם אני הייתי במקומו. וואו, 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 וואו. חבל לו על הזמן, מזמן. הייתי מחייב אותו כפול. מה הוא אמר לו? או, השתבח שמו לעד, אמר לו. שיצא עוד ברית בישראל, שעוד ילד נימול כהלכה. איזה יופי, ברוך השם, אני שמח. חזר את כל הדרך הזאת הביתה ככה. אתם יודעים למה? יש בן אדם, יש בו הרבה תורה, ויכול להיות בו התורה הזאת או שם חיים או שם המת. אתם רוצים באמת, אני אתן לכם כלי אחרון איך להתמודד עם הדבר הזה שנקרא מידת הגאווה. נשים יקרות, יש רק פעם אחת שמותר לבן אדם להיות גאוותן. על זה התורה אמרה שתלמיד חכם צריך שיהיה לו שמינית של שמינית של הגאווה. במה? לא. במה? בן אדם עכשיו בא לעבור עבירה, הוא יכול להגיד לעצמו, אני תלמיד חכם גדול, אני יהודי צדיק, אני גדול שבגדולים, אני לא אעבור את זה. מה הוא עושה? הוא מנפח את עצמו. מה זה? זה גאווה. לא! זה גאווה שהתירו אותה. למה? העיקר שלא תעבור עבירה. שמינית של שמינית של מידת הגאווה. זו הפעם היחידה שהתירו חז"ל שבן אדם יהיה לו גאווה. יש בן אדם, ענווה פסולה. לא, אני כלום, אני אפס, אני שום דבר, אני כלום. ובלב שלו,
זה ענווה פסולה. זה הקדוש ברוך הוא, הוא חוקר כליות ולב. הוא רואה. בסוף הבן אדם הזה מתגלה. תדעו לכם, אני אגלה לכם משהו, גם בשידוכים, גם בנישואים, אני מקווה שלא בנישואים, כן, אבל גם לפני שמתחתנים, צריך לבדוק טוב, טוב, טוב אם הם מתחתנים, 10,000 פעמים, 25 פגישות, 30 פגישות, כמה שצריך, העיקר לבדוק, לבדוק באמת עם מי הבן אדם שהולך להתחתן איתו. כי שחקן לא יכול להישאר הרבה זמן שחקן. הוא לא יכול להישאר. הוא יכול להישאר בן אדם גאוותן, אבל הגאווה בסוף מתפוצצת ממנו. גאוותן לא יכול להישאר הרבה זמן שחקן. אפשר לראות את זה תמיד, תאמינו לי. הדבר הכי חשוב שצריך להתחזק בו זה מידות. המידות מביאים את האדם ליראת השם. אף פעם, אף פעם, אף פעם, אל תחשבו שהבן אדם שמולכם, אתם מעליו. אף פעם, אל תחשבו שהבן אדם שיושב לידכם, אתם יכולים להתמוע עליו. להפך, אומר הרמב"ן, שאתם עומדים מול בן אדם, תחשוב שאתה, אני והוא עשיר, והוא חכם ממך, ואתה כסיל מולו. כך אומר הרמב"ן באיגרת שלו, וככה תאריך ימים. למה? כי מידת ענווה היא מידה שעולה על כל הטובות. המידות הטובות. זה השיעור שלנו. להחליף סוויץ' בראש, לא אני כלום. זה שאנחנו כלום אנחנו יודעים. אבל להתנהג כאילו אנחנו שום דבר. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אלוקיי נצור לשוני מרע, בשפתיי מדבר יומה. נכון? ונפשי כעפר לכל טיב. וממדבר מתנה, ממתנה נחליאל ומנחליאל במות. מה זה ממדבר מתנה? אומרת הגמרא שישים אדם עצמו כמדבר. מה זה כמדבר? רבי יוסי, מופקר לכל. מופקר להכל. המדבר הוא מופקר? כן. אף אחד לא הולך אליו, אף אחד לא רוצה להיות בו. מפקירים אותו, הוא מקום של הפקרה. נכון? זה מופקר לכל. ואז הקדוש ברוך הוא נותן לו את כל המתנות. אני לא שווה כלום. צועקים עליי? מה אני? כלום. מה אני? מה חיי? כי אם נפגעת ואתה עונה, ואתה עונה כמו שאתה עונה, יש בך קצת מן הגאווה. קהל קדוש, קדוש ברוך הוא, בעזרת השם, יזכה ברפואה שלמה ובריאות איתנה את דניאל חיים בן נחשון, ויזכה עוד השם יתברך להקימו ממיטת חוליו בעזרת השם, ושחס ושלום, חס ושלום, שלא יעונה לו כל רע, ובזכות השיעור הזה, בזכות עוד הרבה שיעורים שהמשפחה הזאת עשתה, והרבה חסדים טובים, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה. אין נרפנה לו, אין נרפנה לו, אין נרפנה לו, שאין דבר בעולם שהוא גדול כמו זיכוי הרבים. אני רוצה להגיד תודה רבה למי שתרם את הצילום ואת העריכה לשיעור הזה, שהוא ביקש להישאר באילום שם גמור, שזה יהיה לרפואת כל החולים שהזכרנו אותם, ולכל חולי עמו בית ישראל. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, ותודה רבה שוב לאבי קבא וליוסי שמעון שהזמינו אותנו לפה, ואהבה גדולה, אני מודה לכם מאוד. מגיע להם על זה הרבה הרבה מחיאות כפיים, בעזרת השם. רגע, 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 עוד לא סיימנו, עוד לא סיימנו. רגע, רגע, קהל קדוש, עוד דקה אחת, דקה אחת אחרונה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, כמו שהזמינה פה המשפחה היקרה, אפשר לעשות את זה בטלפון שלנו, של הארגון הקדוש, של הרב רונן שאולוב, בטלפון 052-977-1033, 052-977-1033. אני רוצה להודות שוב למשפחה היקרה ולאבי קבא וליוסי שימו ולכל המארגנים ולכל מי שהפיץ את השיעור הזה בין פה, בין בארץ, ואני רוצה להודות למי שתרם שוב את הצילום ואת העריכה, שיהיה לרפואה לכל מי שהוא כיוון בעזרת השם. קהל קדוש, תודה רבה לכל מי שתומך בארגון ובכלל בהפצה של כל התורה שאנחנו עושים בין בארץ, בין בעולם. זה שיעור שבעזרת השם הוא יגיע לאלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם. אני רוצה להודות לכם מקרב לב על זה שבאתם בכלל, ולמשפחה היקרה שהזמינה אותי, תודה רבה לכם. ומי ייתן, אנחנו נפגש תמיד בשמחות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. רגע, אני רוצה להגיד איזה משהו אחרון. בוא רגע, יוסי, אני רוצה שגם יראו אותך, בוא רגע. תראו, אני רוצה שיראו אותך גם. אני רוצה רגע להגיד לכם איזה משהו. אני לא אספר הרבה, כי אסור להגיד שפחו של אדם בפניו. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו על יוסי. ברוך השם, ברוך השם, שבכמה האחרונים שאני איתו,
אני רוצה להגיד לכם את משהו מהלב שלי. אני הרבה שנים, זה מהדורות הקודמים, לא ראיתי בן אדם כזה, בן אדם שהוא בעל ענווה כזאת, ונגיד קצת שפחו בפניו, ותרן גדול, לא רוצה להגיד בעל חסד, כן, כי זו מילה גדולה מדי, אבל עושה הרבה בשביל אנשים, בסתר ובגלוי, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לו ברכה והצלחה, נחת גדולה בעזרת השם. ואני אוהב אותך מאוד באופן אישי, אתה יודע את זה גם. ושבעזרת השם נמשיך לזכות הרבים בארץ ובעולם. תודה רבה לך על הכל, ועל הבית כנסת הקדוש הזה, ועל כל המאמץ שאתה עשית. ומי ייתן, והקדוש ברוך הוא ייתן לך נחת גדול, אין מהילדים, אין מהנכדים, אמן. תודה רבה. קהל קדוש, רבי חנה מן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך, הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. גדל, אמן.